פעילות מודיעינית וחקירתית מורכבת של משטרת ישראל חשפה אירוע חמור של פרשת חטיפה, סחיטה והתעללות קשה בתושב השפלה. במהלך החקירה הוברר כי הקורבן הוחזק כפות במקלט עם בקבוק מים קטן ללא מזון, וזאת במשך 4 ימים. עם חשיפת הפרשה נעצרו 2 צעירים תושבי רחובות אשר עמדו מאחרי האירועים. במהלך החקירה נחשף כי הקורבן הולץ לשלם אלפי שקלים לגורמים עבריינים, וזאת לאחר שעבר מסכת קשה של אלימות במהלך השנה. עם המעבר לחקירה גלויה נעצרו 2 חשודים, ומחר עם השלמת החקירה יוגש כנגדם כתב אישום ובקשה למעצרם עד תום ההליכים.